שלום, אני ניסם עומסי, פתחן 20 ג' וטנק המח"ט. התגייסתי באוגוסט 72, והמחזור הכי צעיר שהשתתף במלחמה. נחשבנו לצוות הכי צעיר בפלוגה. התחלנו את המלחמה בחושניה. היינו מספר ימים, שבועות, אני כבר לא זוכר בדיוק, בחושניה. יום כיפור תופס אותנו בחושניה. עד כמה שאני זוכר, אנחנו על הטנקים בשבת, יום כיפור. באיזשהו שלב עובר מישהו ומודיע, יש אישור לשבור את הצום, אפשר לאכול. אני בא מבית מסורתי ולא שבתי את הצום, גם לא כל כך הבנתי ש... הולכת להיות מלחמה וחשוב לשבור את הצום. בערך בסביבות הצהריים, ירי, ארטילרי, מטוסים שחולפים מעלינו, כל הטנקים שנמצאים בחושניה מניעים ונוסעים לכיוון העמדות, כשאנחנו נשארים טנק בודד בחושניה עד שעות הלילה. וכל הזמן אנחנו שומעים ברשת הקשר בטנק המח"ט, גם החטיבתית, גם הפלוגתית, גם הגדודית, חוץ מטנק פיקוד, וכל הרשתות האלה קיימות בתוך הטנק הזה. ואתה מבין שהעסק הוא לא כל כך פשוט, יש הרוגים, יש פצועים, צועקים לעזרה, מבקשים תגבורת, מבקשים סיוע. ואנחנו בחושניה, חושך יורד, אנחנו שומעים רעשים של... שרשראות של טנקים, של מנועים, ולא כל כך, אני לא כל כך הבנתי מה זה כל הרעשים האלה. באיזשהו שלב, אני חושב שזו היוזמה של התותחן שאמר למתק להתקשר למח"ט, לבדוק מה קורה איתנו. ואז באמת המתק דיבר עם המח"ט, ואז המח"ט אמר לו לחבור אליו לצומת ציר המים. התחלנו בנסיעה לכיוון צומת ציר המים. בתוך כדי הנסיעה נקלענו לחניון לילה של יחידה סורית, שריון סורי, כשבא ציר עצמו עומד טנק סורי וחוסם את המשך התנועה שלנו. בשלב הזה יש מספר גרסאות ואני אספר את כל הגרסאות. את ההמשך נספר בהמשך. תודה רבה לניסים. כן, בנפח התחלפו. כן. טוב, אני משלים כמה פרטים, אנחנו חייבים לזוז ולהתקדם, כי אנחנו כבר באיחור גדול מאוד. רגע, שנייה. שאלה קצרה מאוד מהותית, מאוד מאוד, שלא קשורה אליי. בוודאי. שייך למה שניסים דיבר עכשיו. הם שפכים מלחמה ביום שבת. ככה או אחרת, גרסה כזאת או אחרת. אמנון עלה בשבת בלילה, ביום ראשון, לא ידע ש... עכשיו מבנה פה את הלילה עוד לפני שהטנק מגיע לכאן. מגיעות לכאן שתי שיירות דרגים מנפח. הראשונה עם הקמב"ט של החטיבה המרחבית, קוראים לו גיורא גולדברג, הלך לעולמו בחודשים האחרונים. הוא הוביל שיירת דרגים שהגיע עד לכאן, חבר למח"ט, המח"ט אמר לו תעצור. אחריו הגיע, אתם זוכרים, את שמיל גולן, פגשנו אותו בסיור של התותחנים, שהוא סיפר שהוא מוביל שיירה עם סוסיטה, זה לכאן. שתי השיירות האלה כאן חוברות למח"ט, ואז הסיפור עם הטנק הזה שמחכים שהוא יגיע, אבל פתאום מגיע טנק וכולם בטוחים שזה הטנק הזה. הם עומדים טיפה פה ימינה, ופה מגיע טנק ובטוחים שזה הטנק של המח"ט, אז מישהו הולך לקרוא לו ומגלה לחרדתו שזה טנק סורי. טנק סורי הגיע אל המח"ט, פה יש כל מיני שוב גרסאות, מי הלך לטנק הסורי, אבל ברור שהגיע לפה טנק סורי, וכולם היו בהלם מהסיפור הזה. והסורי כנראה יותר, הוא כנראה התברבר, הוא היה לבד לגמרי, ופשוט המשיך לנסוע דרומה. לא היה לו שום סיבה שהוא לא יפגע פה בכולם, זה לפני שהטנק בכלל של המח"ט הגיע לכאן.
וצריך להבין שבשלבים האלה המידע שהיה למחת היה מאוד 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 חלקי, וכדי להשלים את זה ולתת כבוד נוסף לבן שוהם, ובזה נסיים את חלקו להיום, אז אני אשמיע שוב את קולו בהקלטת קשר שקורית מהנקודה הזאת, ותשמעו איך הוא בעצמו לא מאמין למה שמספרים לו, שוב, בגלל חוסר מידע. בסדר? אז רק שנייה. לא באטרי, תמיד זה מרפי, נכון? בדקתי, איתנתי, יאללה. מה קרה כאן? אורי סמכוני, שיושב בנהפך, אומר לבן שוהם, הם מדווחים מישהו שצומת פלא, לאלן מחנה חושנייה, נמצאים שם כוחות אויב, האם זה ייתכן? עונה לו בן שוהם, לא, הם מתבלבלים. מדובר על צומת אחת מזרחה, צומת טרויה, איפה שתכף נעבור, יש המנדרטה של גדוד 71 היום, הוא לא יכול להכיל את זה שכבר בחושניה יש כוחות והיו. וכשהטנק מגיע ומספר לו שהוא נתקל במשטה, הטנק הזה, והוא ראה בעיניים, טנק סורי פה, אז הוא מבין את חומרת המצב, אומר לדרגים, תסתובבו מהר, תחזרו לנפח. הדרגים בעצמם פוגשים כוחות סורים שחוצים את ציר הנפט ואיכשהו לא עושים להם כלום. אותם שיירות דרגים מזהירות את צביקה שיש כוחות בהמשך ולכן הוא נוסע לאט וחובות לנפח. צריך לדמיין את המחת לילה שלם מעביר בנקודה הזו. הירידה מערבה התחילה לפנות בוקר. לילה שלם יושב מפקד החטיבה, מנסה דרך הקשר לשלוט בכוחות, כשהוא יודע שסורים פה כבר מכל הצדדים של ציר הנפט, פשוט דבר מטורף. וכמו ששמענו לפנות בוקר, הוא חוזר בגבורה רבה לנפח ונכנס בעצמו לתוך הקרב, ואת ההמשך כבר שמענו. אנחנו מצפינים עכשיו לתחנתנו האחרונה, כדי, לא יודע אם לכולם זה יעשה סדר בראש, אבל אולי לחלקכם, כדי לסגור רק את ההבנה של ציר הנפט, אנחנו נדרים עוד קצת, נגיע לאנדרטה שהיינו בה, של בד 9, של התותחנים, שם ניקח שמאלה לתל פארס, בציר שנסענו עליו, רק בשביל שתבינו את המרחב, זה עוד קילומטר וקצת מפה, ונעלה על הכביש הראשי ונצפין, נסיעה קצת ארוכה, בערך חצי שעה, ושם תהיה תחנה האחרונה, אני מתנצל מראש, אנחנו קצת נאחר, לא נגיע בחמש לנפח, קצת אחרי, תסלחו לי.